לבחור מלחין אחד שייצג את כל התקופה הרומנטית, אישית הייתי הולכת על שופן. מה יש במוזיקה שלו, מה יש באישיות שלו, מה יש ביצירות שלו שמחשפות את הקהל, שמקרבות את הקהל הרחב למוזיקה הקלאסית. לא יודעת אם אתם שמים לב, אבל שופן הוא בעצם המלחין הנמכר ביותר כדי לקרב אנשים שהם לא מוזיקאים, שהם לא בדרך כלל הולכים לעולמות הקונצרטים, כדי לקרב אותם למוזיקה היפהפייה הזו, המוזיקה הקלאסית. לא רק שכולם מקרקרים סביבו, הכי גרוע הוא נולד לאימא פולניה ולאבא צרפתי. תחשבו על השילוב הזה של פולניה וצרפתי יחד, קטלני. הוא כל היום רוצה את החיים הטובים והיא כל הזמן גורמת לרגשות אשמה. שמתם לב, הסתפרתי אתמול. סרצנו, הסתפרתי הרבה וגם חזרתי הביתה ורוג'ר כעס עליי. כלומר שהוא לא אוהב שיער קצר. בגיל 18, שופן בעצם לא כל כך מבין את הרמז, אבל אומרים לו בסביבה, חמוד, אם אתה רוצה להצליח ולעשות קריירה בינלאומית, אתה צריך לצאת מוורשה. שופן לא מת על הרעיון, הוא מעדיף להיות בחממה, בבית של ההורים, ללכת לארוחות ערב מלכותיות, לאכול בסרוויסים, לנגן בסלונים קטנים ואינטימיים. אבל אין ברירה. ואפילו ההורים שלו מבינים את זה וצריכים להרפות מהילד שלהם. ואומרים לו, אתה צריך לנסוע לווינה ולברלין. אלה שני המקומות החמים ביותר בתקופה ההיא, וינה וברלין. אבל אי אפשר לנסוע סתם לווינה בלי להכין משהו. ואי אפשר רק להכין את היצירות המיניאטורות היפהפיות הללו, כי אנחנו הולכים להופיע באולמות גדולים, ולכן שופן כותב את כרטיס הביקור שלו בתקופה הזאת של גיל 18 עד גיל 20, והוא כותב את שני הקונצ'רטים שלו לפסנתר. ובקונצ'רטים שלו לפסנתר יש באמת כבר איזושהי תחושה של משהו חדש, של עוצמה, של תרועת מלך. שימו לב איך הקונצ'רטו השני, הסולו פסנתר, מתחיל ממש מהטופ של הפסנתר, בזעקה. שימו לב איך ירדתי לסוף הפסנתר בבת אחת. מי צריך תזמורת עם מוזיקה כזאת? גם את האילתור וגם את הדרמה. ועכשיו את השיר. Thank you.
נסחפתי. וככה אנחנו מגלים עוד פן אדיר בשופן. מצד אחד יש שם את האהבה ואת התשוקה, מצד שני יש שם את הכניעה. יש את הרצון לעוד ויש את האכזבה הרבה יותר. יש שם כל הזמן שמימיות אדירה של מוזיקה שנוגעת בלב של כל כך הרבה אנשים, ויחד עם זאת כזה גורל אכזר.